עבדו עלינו, אין רכבת. מה? עבדו עלינו, אין רכבת. הנה. מה, אתם מצלמים? למה? כן. סם. לא, לא, לא. כמה רכבות עברו את היום? שלי פתוח. מה? כמה רכבות עברו היום? כל כמה זמן עובר רכבת בערך? אני התחלתי בשתיים. כל כמה זמן עובר רכבת? כל כמה זמן? כן, גם בדרך הלא חייל. וואלה. כן, עוברת לשנייה אחרי זה עוברת עוד אחת. וואי. אתה מזהה אותם כבר? אתה יודע שאחר כך נוסעת ואז היא חוזרת? יש מצב ויש שירותים. לא, אבל נגיד אם אתה רואה אותה נוסעת לשם, יש מצב שתזהה אותה כשהיא חוזרת? אתה יודע איזה רכבת זאת? לא, רק בכלל שנוסעת. לפי הנהג. אתה מכיר את הנהגים? אתה לא? בהתחלה שתנהג שלנו, אבל הם לא עלינו. לא עבדו עלינו, יש הרכבת. כן. רגע, יש עוד אחד. עבודה נעימה. מה זה הביתה לימונן? אני רואה את זה.